שירה, מה יש לך להגיד? שאני מאוד מחכה למחר. למה את מחכה למחר? כדי שכולם יראו את העיצוב המדהים שלנו. כן. אני עשיתי את המפיות. תודה. איפה יהל? תסתכלו מה זה לא משהו. תגיד, זה בנות. רגע, עברתי להם. זו הרפת הראשונה, הייתה שם מפח. כאן היה ברוך מה אתה עושה לי היום? אני מצלם פה עדות למי עשה את מי. מי עשה את זה? מי לפני מי? וזה הנזק. תראה לי. היו זמנים. טובה, כן, תגידי משהו לדורות הבאים. לדורות הבאים. תראה, לא הייתה תקופה. ראית את טובה? כן. הוא בן 87 היום. היא מאוד דומה זה לעצמה. בן 90. מי זה? 90, זה יואל שיפטן. זה ראש עיריית פתח תקווה וזה יוסף בור.